אז אתה לא שומע, אני לא שומע, אני רוצה את המוזיקה. כן, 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 גבירותיי ורבותיי. כן, כן, אני רוצה לשמוע. כן, חברים יקרים, מלכת המדבר, מלכת הנווה מדבר, זאת שהוציאה את אברהם מהבאר, הבאר בלי המים. חברים יקרים, קבלו על הבמה את הגברת הראשונה שלנו, אלונה! מלכת אלונה! למרכז הבמה, אלונה! אלונה! הפועל באר שבע אלופה, אלונה! טוב, לדעתי